קיץ טוב לכם, צופי ערוץ 20. אנחנו כאן בתוכנית התיירות, תיירות בעם, מטיילים בארץ ומראים לכם את אוגוסט הכי הכי כיף שהיה יכול להיות לנו כאן בישראל. אין לנו שוב אפשרות ללכת למקום אחר, ולכן אנחנו מחפשים את הפינות הכי מעניינות עבורכם הצופים בבית. הגענו השבוע לגוש עציון, פנינה טבע תיירותית מדהימה שמזמן לא היינו בה, אבל היינו חייבים לתת את הקפיצה הזאת, במיוחד אחרי שבוע שעבר בתל אביב החמה. חיפשנו לנשום אוויר פסגות והגענו לכאן לגוש. נמצא איתנו וילווה אותנו היום ירון רוזנטל מכפר עציון. ירון! היי רעות! שלום! וולקאם! ברוכים הבאים לגוש עציון. כן, כן, פה יש אוויר כמו באלפים, עתיקות כמו ברומא. כמו ברומא. צימרים כמו בשוויץ. אופה, אירופה זה כאן. אבל אנחנו יודעים שהכי טוב בארץ. הכי טוב בארץ. אנחנו לא מחפשים את אירופה, נכון? נכון, נכון, אבל זה כמו באירופה. כמו באירופה, וירון, אתה, מאז שאני זוכרת את עצמי מהבית ספר שדה, נכון? נכון, נכון. עדיין. כן. שום דבר לא השתנה. אנחנו כל הזמן מסתובבים פה סביב האזור הזה, שהוא אזור נפלא, ויש לגוש עציון הרבה מאוד מה להציע. וזה רק הולך ותופס תאוצה בשנים האחרונות. הגוש הוא לא מה שהכרנו פעם. מי שהיה פה לפני 15 שנה, זה כבר לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. הכל מתפתח, ואנחנו משתדלים גם לשמור על הטבע. וגם אטרקציות תיירותיות בלתי רגילות נפתחות פה. ואנחנו נספיק היום לראות הרבה מאוד דברים, ויש עוד הרבה מאוד דברים שלא נספיק. אבל מה שחשוב לדעת זה, שכשחם לכם בכל מקום בארץ, אז אנחנו עומדים פה עכשיו ב-12:30, אחת בצהריים. ווואלה, נעים. צריך אוויר, להגיד, ממש ממש נעים. נעים ממש, ואנחנו עדיין לא בתוך המעיין. כן, וצריך להגיד שבאמת הגענו לפה לתת גם אופציות תיירותיות שאנחנו תמיד צריכים לתת אותם לקהל הרחב בחינם, כאלה שלא צריך בשבילם לא לתאם ולא שום דבר, לא תו סגול. כן, צריך לבוא עם מסכות, אבל אנחנו בהחלט נתחיל במעיינות של גוש עציון. ירון, תיקח אותנו למעיין? קדימה, אל המעיין. יאללה. מצאנו חנייה בקלות, ירדנו 10 מדרגות והגענו לעין סאג'מה. וואו! מים, מים בקיץ, הדבר הכי טוב שאפשר לבקש. המעיין הזה בעצם, כשגדלנו, זה היה המקום שאליו הלכנו כדי לראות קצת טבע. ירדנו מכפר עציון שנמצא למעלה, אל המעיין. וזה הייתה ככה פיסת שקט, פיסת שלווה. וגם היום ראינו בדרך כשאנחנו נסענו מלא אנשים שככה הולכים לכאן ברגל. הולכים, וזה מעיין שמשמש בעיקר את תושבי גוש עציון, אבל גם את המבקרים הרבים שבאים לכאן. אתם מקבלים אותם בברכה, אני מקבל. בברכה ובמאור פנים. וצריך להזכיר גם את חברנו דובק, שהיה פקח הקרקעות של גוש עציון, ומבחינתו הטבע והשטח בגוש עציון היה הדבר הכי חשוב בחיים שלו. והוא היה מסתובב פה. זאת הייתה העבודה שלו. זאת הייתה העבודה שלו, אבל הוא מעבר לעבודה השגרתית שלו, שזה לשמור על השטח, אז הוא גם פיתח את המקומות האלה. המעיין הזה, אין סג'מה או אין יצחק, קרוי על שמו של בנו, שנרצח בדרך למכינה באלי. ואנחנו גם כאות תודה לדובק על תרומתו הגדולה לאזור שלנו, פיתחנו פה סינגל אופניים, שזה 35 קילומטרים של אופניים. של מסלול אופניים. 35 זה בכלל מספר חזק פה בגוש עציון. טוב, למדי וזה. 35 קילומטרים של סינגל אופניים. אולי יש יפים ממנו בארץ, יש תלולים ממנו, אבל אין יפים כמוהו, אין סינגלים. תגידו, הסינגל היחידי פה בגוש? זה סינגל אחד ארוך שמחבר את כל האתרים של גוש עציון. יש עוד סינגלים, אבל לא כאלה ארוכים. ואחד ה... חובבי אופניים יכולים להגיע לכאן, כן, ובעצם ליהנות ממגוון של סינגלים. ממגוון של סינגל, ואחד היתרונות שאתה נוסע אחרי 3 קילומטר מעיין, אחרי 4 קילומטר עוד מעיין, כל המעיינות של גוש עציון בעצם חלק מהסינגל הזה. אז מי שאוהב מים וטבע ואופניים, לגמרי יש לו מה לחפש כאן, ומי שלא רוצה לרכב על אופניים גם יכול פשוט להגיע. לבוא וגם לזכור את העובדה שכל החורש שנפלא פה באזור, בעצם מתפתח בעשרות שנים האחרונות מאז שחזרנו כאן לגוש עציון, בעבר כל האזור. לפני כמה זמן? מי זוכר כבר, אבל משנת 67 בעצם התחלנו, אנחנו, אני לא הייתי בתכנון, אבל ראשוני כפר עציון התחילו לטעת פה יערות ולשקם את העלונים. והם אלו שנטו את היערות האלה? נכון. זאת אומרת, זה רק מ-67. נכון, נכון. ובעבר כשהיינו מגיעים לפה בשנות ה-80, המוקדמות של ילדותנו, הכל היה קרח פה, העצים עדיין לא עלו. היום כשמגיעים לפה, אז הרבה מאוד עצים. אנחנו באמת מרגישים קצת בשוויץ. כבר אמרנו. אוויר כמו בשוויץ, צימרים כמו בשוויץ. חוץ מהמעיין הזה יש פה באמת בגוש המון מעיינות וכמעט כולם מאוד מטופחים. נכון. איך זה קורה? יש לכם פטיש מיוחד למעיינות פה? כן, כן, אנחנו פשוט אוהבים מאוד את הטבע, וחיבור האמיתי הכי חזק לטבע זה דרך המים. מי משפץ את המעיינות? ואין לנו, הבעיה שאין לנו ים.
אין ים בגוש עציון. אני אומר לכם, מי שרוצה ים בגוש עציון, בנות, אין ים בגוש עציון, רק מעיינות. אז הכי שווה, נכון. הנה, אומרות לנו כאן הבנות מלמעלה שהוצאנו אותן מהמים, וצריך להגיד להן תודה שהן ככה מחכות בסבלנות. מי משפץ את כל המעיינות האלה? זה משהו של המועצה? זה פרויקט של אנשים פרטיים? זה גם בית ספר שדה, גם התיירות פה, וזה הרבה מאוד אנשים תורמים לזה. את המעיין הזה, אני חייב להגיד, בתור ילד, בנינו, שיפצנו פה, וגם את הסינגל אחרי זה פיתחנו, וכל אחד תורם חלק קטן למאמץ, וביחד אנחנו... מי שרוצה יכול להשתתף? כן, כן, אנחנו פעם בשנה מנקים אותם, ולפעמים גוזמים פה את העצים כדי שאפשר לשבת מצדם, וככה הופכים אותם לעצים עם נוף גבוה. הטבע שייך לכולם, וגם כולם צריכים לתרום כדי גם לשמור עליו, אבל גם לעזור לפתח אותו. נהדר, ירון, טוב, יש לנו עוד הרבה מה לראות, והילדים פה למעלה כבר נושפים לנו בעורף, הם נורא רוצים לקפוץ בחזרה למים. אז מכאן, מעין סאג'מה... שנייה, אבל גם את צריכה קצת פתאום. צריך, נכון, חייבים, יאללה. יאללה, איזה כיף פה במים של כפר עציון, של גוש עציון. אנחנו מכאן ממשיכים, נכון? נעלה על הטרקטורון, הגענו לכאן עם טרקטורון. כן, מחבים את המצלמה וקופצים למים. אז קדימה, תישארו איתנו, יש עוד מה לראות. נסענו בטרקטורונים של טרקטורוני גוש עציון, והגענו לכאן לדרך האבות. איזה אבות? א', כל אבות האומה צעדו פה, אבל אנחנו מתייחסים בעיקר לאברהם, יצחק ויעקב, שהלכו פה בדרך הזאת. ומה, הדרך הזאת מה, ש... סליחה, מה הם איבדו כאן בשביל הצחיח הזה באמצע שום מקום? אז א', השביל הזה לא שביל צחיח, זה קו פרשת המים הארצי. כל טיפה שיורדת כאן חציה, יורדת מערבה לכיוון ים תיכון, כיוון אזור אשדוד, והחצי השני של הטיפה זורם מזרחה. בהתחלה אפרת, אבל אחרי זה נחל דרגות, ים המלח. וזה המקום הנוח ביותר להעביר בו דרך. הנוף פה נפלא. זאת אומרת, אנחנו בשבוע מאוד... שעבר ראינו על דרך הים, ראינו את הירקון, והיום בעצם נתנו קפיצה אחרת לאותה האבות. תקופה, אבל לדרך האבות, נכון, שבעצם נכון. זרמה במקביל לדרך הים. נכון, דרך האבות מחברת בין אזור פר שבע, חברון, בית לחם, ירושלים. לא ירושלים. דרך האבות היא הרי... ירושלים היא לא שום דרך. לא ירושלים עצמה, אבל חצי קילומטר, קילומטר מירושלים. אבל מי שמכיר את דרך חברון שעוברת ככה ליד החומה, זה בהחלט עובר שם. ומשם לאן? ומשם צפונה בעצם עד עמק ישראל, ושם היא מתחברת ל... דרך בטל, שכם, דרך המקומות המרכזיים. נכון, נכון. גבר. ואנחנו פה בדרך האבות, ויש לנו פה מטיילים שמגיעים מכל קצוות הארץ. ומכל הסוגים והמגזרים. ומכל הסוגים, כן. באמת אנשים... מכל הסוגים? חילונים גם באים לכם? מכל הסוגים. שמאלנים? מכל הסוגים. גוש עציון א' נמצא על לב הקונסנזוס. ודבר שני, הרבה מאוד אנשים יודעים להפריד בין הדעות הפוליטיות שלהם, מה הם רוצים שיהיה עתיד הארץ הזאת, לבין הזיקה העמוקה שיש לכל יהודי, שהוא ציוני נגיד, לארץ הזאת. ואנחנו פה בעצם... והזיקה הזאת מתממשת כאן בדרך האבות, שכמו שאמרת, הלכו לאבות האומה. האבות והאימהות, נכון. אברהם, כשהוא הולך מעגלת יצחק, לעגלת יצחק לכיוון הר המוריה, יוצא כנראה מאזור באר שבע, ועובר דרך כאן. זו הדרך המרכזית. צועד כאן, וואי, אני מרגישה ממש על נעליך. כן, נכון. זה חלקת מעמד. וכל פעם שדורכים פה בדרך הזאת, צריך להבין שדורכים פה על פסוקים. והדרך הזאת היא גם ממשיכה. ממשיכה בתקופת בית שני, בתקופות מאוחרות יותר, ובעצם כל סיפורי תולדות עם ישראל בארצו מתמצים פה בדרך הזאת, כי אנחנו נמצאים באזור הזה, בצפון הר חברון, מדרום לירושלים, גוש עציון של היום, באזור שבעצם בו הראו רוב האירועים שקרו לעם ישראל בארץ הזאת. קרבות החשמונאים היו כאן. גם כאן. בסמוך. גם במקומות אחרים. וגם לא במקומות אחרים. מרד בר כוכבא היה... גם כאן. גם כאן. פה היה מרכזו, והחיים בתקופת בית שני, עולי הרגלים, עולי הרגלים שהם עלו לרגל ירושלים, הם הרבה פעמים העדיפו לא לטבול בירושלים, אלא כנראה העדיפו לטבול במקווה שנמצא מרחק יום הליכה מהעיר ירושלים. ואנחנו עכשיו במרחק יום? איפה נמצא מרחק יום הליכה מירושלים? כאן, פה. אז בואו אל המקווה. יש פה מקווה. מקווה תערה. יש פה הכל בגוש בית עציון. שני, קדימה. וואו, אז קדימה, בואו. ושוב, ירון, הלכנו בדיוק שתי דקות, לא התרחקנו יותר מדי מדרך האבות, והגענו למקווה, כמו שהבטחת. סרנו מהדרך, וממש על הדרך, על דרך האבות, על הדרך המרכזית, בירושלים. יש מקווה, אבל המקווה הזה הוא מקווה יחיד ממינו בעולם. למה? עד עכשיו לא מצאנו, באף מקום אחר בעולם,
מקווה כזה. מקווה טהרה למעשה זה, זה מתקן מים שנמצא בתוך, בתוך המחובר לאדמה, חצוב באדמה. והוא מתקן שכיח שמוצאים אותו במלא חפירות ארכיאולוגיות. נכון, אבל כזה אין. למה? אנחנו בעצם יודעים שבתקופת בית שני מאוד מאוד הקפידו על הטומאה והטהרה. ולכן יש בעיה, כשבן אדם יורד לטבול במקווה, יש חשש שהוא ייגע בטעות ביד של מישהו שכבר עולה. שעוד לא טבל. שכבר טבל. הוא יוצא מהמקווה, ואז בעצם הטמא, שעדיין לא טבל, מטמא את הטהור שכבר טבל. ולכן בתקופת בית שני מחליטים על כמה פטנטים שיגרמו להפרדה בין היורדים לבין העולים. בין הטמאים לבין הטהורים. אז יש כמה סוגי פטנטים. פטנט אחד זה לעשות שני פתחים למקווה. זה נכנסים וזה יוצאים. זה פתח לנכנסים וזה פתח ליוצאים. ויש פטנט שני לעשות מחיצה, לבנות מחיצה על המדרגות, שיחלקו את המדרגות לשתיים. ויש מקומות שיש שני פתחים, ויש מקומות שיש מחיצה, אבל זהו המקום היחיד בעולם שיש גם שני פתחים וגם מחיצה. וכל זה קורה כאן בגוש עציון, המקווה היחיד שיש בו את שני הדברים. תגיד, יש לזה אזכורים גם הלכתיים? יש לזה אזכורים הלכתיים. איפה זה מופיע? זה מופיע במשנה שאומרים, כלים שהיו בדרך ירידה לבית התבילה, תמאים. למה? כי סביר להניח שאם זה הירידה לבית התבילה, מי שנגע בהם זה תמא, ולכן הוא תימא אותם. ובדרך עלייתם מבית התבילה, תאורין. וזה עדות, עדות שהיום במקוואות שלנו היום, אין את ההפרדה. אבל, ובאמת, שניסו להבין את המשנה הזאת, לא הבינו אותה. איך זה יכול להיות? הרי למקווה יש דרך אחת שיורדים, ודרך אחת שעולים. וכשמצאנו בממצאים הארכיאולוגיים את כל הממצאים האלה, פתאום הבנו את המשנה. ירון, זה מדהים, אני מרגישה שאנחנו לא רק הולכים על הפסוקים, אנחנו גם רואים את הפסוקים בעיניים, ומכאן אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, אבל אל תלכו לשום מקום, כי ירון נשאר איתנו, ויש לנו עוד המון דברים לראות כאן על דרך האבות. אנחנו עולים על הטרקטורון, אתם מחכים כמה דקות עד שהפרסומות ייגמרו, ותכף ניפגש שוב. איזה יופי שחזרתם אלינו, אנחנו עדיין כאן בגוש עציון ומלווה אותנו ירון רוזנטל במסע שלנו בארץ שהיא כל כך קרובה לבית ובכל זאת יש בה כל כך הרבה עוד מה לגלות. עברנו דרך מתחם של ג'ימבורי, טרמפולינות ומלא ילדים קטנים שקופצים והגענו לאמת הביאר. אחד מאתרי העתיקות והאטרקציות שילוב, שזה בדרך כלל לא מובן מאליו, שיש לנו בגוש עציון, אמת מים שבעצם נבנתה בתקופת בית שני, כדי לדעת... דיברנו על עולי הרגל ועל כל מיני דברים של מים למקדש, אז נכון, זה קשור לזה? היה שם השליט באותה תקופה, מגלומן אמיתי, בנאי בלתי רגיל, אכזר גם. שעלה כשועל, מלאך כערי ומת כמו כלב, נכון? בדיוק. נו, מי זה? המלך הורדוס כמובן. המלך הורדוס הבין שהדרך היחידה שבה בעזרתה הוא יכול להפוך את ירושלים, לאחת הערים היפות בעולם, אם לא היפה ביותר בעולם, זה להביא הרבה מים זורמים. איך אתה מביא מים זורמים למקום כמו ירושלים, שגם הוא נמצא על ההר? אתה מוצא מקומות גבוהים יותר. והוא חיפש ומצא שבאזור שלנו, באזור גוש עציון, יש מספר מעיינות, לא רואים בכלל, שהם גבוהים מירושלים, בכמה עשרות מטרים, עד כמה מאות מטרים. ואז הוא פשוט משך קו מים מכאן לשם. משך מפעל מים מונומנטלי אדיר, זה לפני 2000 שנה, זה נשמע לי מטורף שמישהו עושה דבר כזה, וזה עבד לו גם, נכון? עבד לו, ולמעשה, עד שנות ה-70, ירושלים, הירדנית, וגם באיזשהו שלב של שליטתנו בירושלים, שתתה מהמים האלה? שתתה מהמים האלה. לא. בואו נראה דירות. בואו, קדימה, תצטרפו אלינו. אמת הביאר, שהמפעל האדירים של הורדוס שלקח את המים מגוש עציון אל ירושלים, אנחנו עכשיו מתחת לאדמה ואנחנו רואים ממש את המים. איך זה עבד, ירון? הוא חצב פה בסלע? הוא חצב בסלע כאן, גם לכיוון הזה, בעצם אל המעיין, בשביל להגדיל את הספיקה שלו, וגם הוא חצב אמה של כמעט 3 קילומטר מתחת לאדמה, ובהמשך עוד אמה פתוחה, מפעל אדיר שכולל מנהרות, קשרים, קטעים פתוחים של האמה, קטעים סגורים של האמה, והכל כדי להביא מים לירושלים. ותראו, לכבודה של ירושלים לכבודו שלו? תראו, זה הרבה טובה. פעמים הולך ביחד, כמו שאנחנו יודעים, מנהיגים, אז כבודו שלו זה כבודה של הממלכה. ואחד הדברים המדהימים, שאתה בודק
כמה מים יש במעיין וכמה מים יש עוד 3 קילומטר בסוף המנהרה שאנחנו נמצאים בה, אתה מגלה שיש פי 3 מים בסוף המנהרה. ואז גילינו ומצאנו שגם המנהרה היא מעיין אחד גדול, המים מחלחלים ויש כל הזמן תוספת. וזאת הייתה הגאונות של אותם אנשי בית שני, אתה חושב שזה היה בטעות? גאונות אדירה, החבר'ה האלה אולי לא ידעו את הגיאולוגיה ואת המדעים כמו שאנחנו מכירים היום, אבל חוכמת שדה הייתה להם, הם הכירו איך זה עובד, איפה הזרימות התת-קרקעיות באזור, והנה, מכאן מגיעים המים, ואנחנו הולכים... רגע, יש לי שאלה, עוד אל תלך לשום מקום. מאז הורדוס עברו 2000 שנה. איך בחזרה גילו את הנקבה הזאת? ידעו עליה כל הזמן? היא שימשה בכל אותם שנים, מהורדוס ועד תקופתנו, לפעמים הפסקות כאלה ואחרות. אמרת, שנות ה-70, אז בעצם תמיד היה כאן מישהו שהשתמש בה. שנות ה-70, תמיד היה שם מישהו שהשתמש בה, לא בכל המפעל, לא בכל העמות, יש לנו פה 500 מים, מפעל בעצם מאוד מאוד מורכב, ותמיד, או כמעט תמיד, חלקו היה בשימוש. אנשי גוש עציון שלפני תשח גם השתמשו במים האלה? לא, זה היה רחוק מהמרכז של גוש עציון, אבל אנשי גוש עציון החדש בעצם, אנשי בית ספר שדה כפר עציון, ראשוני בית ספר שדה למעשה, גילו את המפעל הזה שכאמור, הכרנו אותו באופן כללי, אבל הם הלכו בפרוטרוט מטר אחרי מטר, מיפו את כל העמות, בדיוק כל עמה מאיפה היא יוצאת, והיום אנחנו, המחקר מאוד מאוד עשיר בידע על העמות האלה, ואנחנו יכולים להגיד שזה אחד ממפעלי המים המשוכללים ביותר בעולם, ארכיאולוגים מכל העולם שמגיעים לפה, אומרים, תקשיבו, אין פה הרבה מים, אבל כל כך הרבה מאמץ, כל כך הרבה חוכמה, כל כך הרבה טכנולוגיה, הושקעה כדי להרוויח עוד טיפת מים ועוד טיפת מים. והכל בזכות העובדה שירושלים, אליה זורמים המים, עיר כל כך חשובה, גם לנו אגב, ולא רק לנו, גם חלק מהמפעל הזה היה לידי בכלל הרומים שבנו אותו, וגם החשמונאים בנו עוד לפני הורדוס. ירושלים עיר חזקה, עיר גדולה. אין ספק שהיא שואבת אליה הרבה, גם אנשים וגם מים. וגם מים. אז אנחנו בעקבות המים. יאללה, קדימה. זהו, אתם יכולים לראות על התקרה כאן, שלמעשה יש פה נטיפים, יש פה זרימה כל הזמן של מים. בעצם גם עכשיו באוגוסט אנחנו, יש פה מים. נכון, הכל פה מטפטף במים, הגשם שירד בחורף האחרון, והנה אנחנו כאן בצומת, אם היינו ממשיכים שמאלה, היינו נכנסים להליכה רטובה, בתוך, נראה לי שזה מה שאנחנו צריכים לעשות. בתוך נקבה תת-קרקעית, ויוצאים בפיר ה... ראשון בעוד כמה מאות מטרים. כמה זמן הליכה יש פה בנקבה? יש פה משהו כמו 20 דקות. וזה מתאים לילדים? מתאים לילדים. הם לא יפחדו? ילדים מאוד מאוד אוהבים את זה. כן, הם לא מפחדים ויוצאים ככה בצעקות? הם לא מפחדים, הם נהנים מהמים הרטובים. אולי בחוף שקר פה, אז קצת יותר בעייתי. ובזכות העובדה שהמקום הזה כל כך פופולרי, הקמנו פה חיזיון אור קולי חדש. בתוך הסלע. קדימה. יאללה, בוא נראה. על הסלע, מסביבנו. סוד המים בבירת ישראל, ירושלים. מים, הסלע החיים, מהווים כ-60% ממשקל גוף האדם. המים חיוניים להשקיה, לרחצה, לטהרה וחלופת לשתייה. יצאנו מהמת הביאר, הלכנו 20 דקות במים, היה תענוג ומצאנו את משה, את אייל. שטייל פה לפנינו, היה בדרך, נשפנו לו בעורף. אייל, מה העניינים? מצוין. איך היה במים? אוי, היה רטוב. מאיפה אתה? אני מפתח תקווה. ועשית את כל הדרך לפה? עשינו את כל הדרך מפה מפתח תקווה, והאמת שהמשפחה הגרעינית שלנו היא מצפת בכלל. וגם אותם הבאתם. וגם אותם הבאנו לכאן. ולמה בחרתם לבוא דווקא לגוש? א', צריך לחזק גם את המקומות האלה, ואנחנו מאוד מאוד רוצים לחזק את הגוש. אתה נראה כאילו חיזקת מכל הלב. אנחנו רוצים לחזק מכל הלב ומחזקים מכל הלב. אז איך מחזקים? א', מגיעים לכאן. מגיעים, מטיילים, לומדים, רואים, חווים, נרטבים, ונמצאים כאן. זה פעם אחת. ואתה זה לא לבד, צריך להגיד, אתה פה עם חמולה שלמה, הם פשוט נשארו מאחורי המצלמה. הם לא רוצים להצטלם, אנשים צנועים. לכמה זמן באתם? באנו פה לשלושה ימים. שלושה ימים רק בגוש עציון. רק בגוש עציון. ויש מה לעשות שלושה ימים בגוש? יש מלא... ברצינות. כן, יש מלא דברים לעשות פה.
ואפשר להיכנס לכל אתרי האינטרנט, וגם לאתר של המועצה, ולראות את הדברים המצוינים והנפלאים שיש כאן בגוש, ולהגיע לכאן ולחזק פה גם את המקומות, גם את האתרים, גם את העסקים, גם את המסעדות. זה נשמע כאילו גוש עציון זורם לך בברידים, ממש, והגעת רק הבוקר. הגעתי הבוקר ואני אשאר פה עוד יומיים. זה נשמע מקסים וכיף. מה היה הדבר שלכם מפה? אנחנו עדיין בתכנון לארוחת צהריים איזושהי מסעדה פה בגוש, ואחרי זה, אתם יודעים, הכל פתוח. הכל פתוח והגוש פתוח, וכל כך כיף להיות פה. אייל, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תמשיכו ליהנות ולבלות. וטוב שאתם מגיעים לכאן, גם לגוש, לעשות ולסקר ולצלם ולחוות וליהנות. כיף גדול, להתראות. תודה. תשמעו, באמת, עוד לא סיימנו ויש עוד כל כך הרבה, אבל ירון, אני חייבת לשחרר אותך כי אני רואה שאתה נורא עסוק. כן, יש לכם עוד יום עמוס, יש פה הרבה מאוד מה לעשות. ירון, תספר לנו משהו אחד אחרון. לפני 15 שנה, כשהתחלנו לעבוד על התיירות של גוש עציון ולפתח אותה, אז חשבנו, אנחנו צריכים לעשות הכל כדי שיהיה כאן לפחות פעילות של 3 ימים. וראינו את אייל עכשיו, ופרצנו, נכון, ופרצנו שבילים, וסימנו שבילים, וגילינו מערות, וקמנו אתרי תיירות, ובנינו צימרים ומסעדות, ואטרקציות וטרקטורונים וג'יפים. וכשאני שומע את החבר הזה עם פתח תקווה אומר שהגענו 3 ימים לגוש עציון, אני יודע שמצד אחד עמדנו במשימה, 3 ימים של פעילות תיירותית רק בגוש עציון. מצד שני, הוא כנראה לא יודע שיש פה לפחות 10 ימים מה לעשות, אנחנו הולך להסביר לו אחר כך. אז מעולה. אז בדרך אליו, ירון, תודה רבה לך שהיית איתנו, בהצלחה בפעילות הברוכה. אנחנו מקווים ששנה הבאה נבוא שוב ונסקר שבועיים בגוש עציון. וניפגש בשבילים, במעיינות, במערות, בפסגות. לגמרי, לגמרי. תודה רבה לך, ירון רוזנטל, בית ספר שדה כפר עציון. אנחנו שוב מוצאים אתכם לפרסומות, לא ללכת לשום מקום, כיוון שמיד אחר כך, אחרי הפרסומות, יש לנו עוד אתרים מרתקים פה בגוש עציון. תישארו איתנו. חזרתם אלינו לתוכנית התיירות של ערוץ 20 תיירות בעם. אנחנו כאן בגוש עציון. סיימנו עכשיו טיול טרקטורונים של כמעט שעה באתרים שונים בגוש, ועכשיו אנחנו כאן עם אסף, שבעצם כל הטרקטורונים האלה שלך. כן, נכון. לא שומעים אותך, אבל. כן, נכון. יופי, נכון. שלום אסף, שלום, מה העניינים? שלום, מה המצב, יופי, שמחים שנהנתם. אסף, כמה כלים יש לך? יש לנו מספיק לקבוצות של 30 ו-40 חבר'ה. מה אתה אומר? זה המון. כן. ואני רואה שרוב הכלים לא כאן עכשיו. הם בטיולים בחוץ. כולם בטיולים, ובאמת גם כשאנחנו טיילנו, אז ראינו מלא טרקטורונים וסוסים. גם הסוסים שלך? לא, הסוסים שייכים לצביקי, חוויה בגבעה. אוקיי. יש גם חבר'ה בגבעות שמתעסקים עם זה. טרקטורונים, יש גם כן, יש חבר טוב, אריה ויינשטוק מאלון שבות, שגם מפעיל טיולי ריינג'רים, גם אלוף. וכולם עובדים עכשיו, כי הגוש באמת מלא ועמוס באנשים. מדהים. תגיד, איך זה להפעיל טרקטורונים בגוש עציון? ספר לנו רגע. טוב, נראה לי שזה חוויה מיוחדת למי שמצטרף לטיולים שלנו. מה שעשינו, הרכבנו על הכלים, מכשירי קשר ורמקולים באיכות ממש ממש טובה. המדריכים שלנו אלופי עולם. היה לנו את אביאל, חבל על הזמן. תבקשו את אביאל אם אתם באים. זה נכון. אז, והמדריכים בעצם שיוצאים עם מי שמטייל, זוכים להכיר את הגוש. הגוש הוא יפהפה, הוא מדהים. ודיות שונים, כל ודי הוא שונה כל כך מוודי אחר שקרוב אליו. ועל הכל יש סיפורים וזה? על כל גבעה ועל כל אבן יש פה סיפור. והמדריכים שלך יודעים. המדריכים יודעים בדיוק לעשות את זה בצורה שהיא מעניינת ומרתקת ומתאימה לכל קהל יעד, אם זה ילדים או אם זה משפחות או אם זה זוגות. יהיה מתאים פה לכולם. ובאמת לאיזה גילאים הטרקטורונים? אני יכולה לבוא עם הילדים שלי? בשמחה. שנה וחצי, 3, כן, בשמחה. זורם? אנחנו עד גיל 2, אנחנו לא גובים, אנחנו משתדלים גם כן ממש להיות הוגנים, כאילו לבוא לקראת אנשים שקצת יותר קשה להם. אבל זה, ובשביל... זאת אומרת, אתם גם תיירות חברתית בקורונה. הלוואי והיינו צדיקים, אבל כן, אנחנו משתדלים באמת שלכולם פה יהיה מקום. אז מי שמגיע לפה עם ילדים, אז מי שלא יצטרכו להישאר, אגב, אם צריכים להישאר, אנחנו נמצאים פה במקום מדהים. מה זה פה באמת? ארץ האיילים, שזה מקום, אחד המקומות, נראה לי זה העוגן התיירותי בגוש עציון, יש פה את האומגה ארוכה בארץ. זה כאן! אומגה של 400 מטר. יאללה, ואנחנו לא מספיקים היום, נצטרך לבוא לא תוכנית, נכון? תבואו שוב, כנראה. באמת, האומגה של 400 מטר, בגובה של 150 מטר, יוצאים מתוך העצים, מתוך החווה, ונגלה לכם כל הנוף של המרכז. פסיכי לגמרי. זה נשמע מעבר מהמם. מעבר לזה, יש פה גם כן אירועים, ויש פה קיר טיפוס, ופארק חבלים, וחייבר.
קיצור, אז, אז מי שמסיים את הטרקטורונים, יש לו מה לעשות גם פה בפנים, נכון, בארץ נכון, האיילים, נכון. ויש מלא באמת בכל הגוש. אסף, תתן לנו איזה סיפור אחד ממש קצר, שאתם מספרים ככה על החבר'ה שמגיעים לטיולים שלכם. ממש קצר, לא יודע ש... לא יודע באיזה תחום, כי אנחנו חולשים פה גם כן על... אתה גר בגוש? תקופת האבות, אני גר אבל בגוש המזרחי דווקא, בתקוע. אז... נהנה, באיזה תחום? איזה אתר אתה הכי אוהב בגוש? אתר שאני הכי אוהב בגוש? כן, עכשיו הוא צריך לבחור, הוא מסתבך עם כולם, כן. סתם, האמת היא שאני מאוד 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 אוהב את מזרח הגוש, את ההרודיון ואת מערת החריטון. שזה באמת מקומות יפים, אז לטיול הבא שאנחנו עושים שם ניקח אותך, תסביר לנו קצת על החריטון, באמת אחת המערות היפות ביותר. אסף, סימני דרך, טרקטורונים בגוש עציון, תודה רבה לך על היום הזה, על הטיול הזה. אני חושבת שגם הצופים בבית הרגישו בזכותך הרבה יותר טוב את הגוש, עם קצת אבק, אבל עם חוויה מאוד מאוד גדולה. תודה רבה. אנחנו מכאן ממשיכים לטייל, הפעם אנחנו קצת עוברים למזגן, בדרכנו אל סדנת שוקולד. אז תישארו איתנו כמה דקות. Yeah. תשמעו, התמלאנו אבק, נסענו על טרקטורונים, ראינו את כל הנופים המטורפים של גוש עציון, ולפני שנפרדנו, ירון אמר שכדאי שנקפוץ למתחם הלולים. מתחם של לולים, שפעם היו בהם תרנגולות, אבל כשהגענו לא מצאנו פה אף תרנגולת, מה שמצאנו פה באחד מהלולים זה את שחר. היי, מה נשמע? שחר, איפה התרנגולות? אגב, אם מדברים על תרנגולות, הלכו כמובן, אנחנו שדרגנו את המקום, זה הכלים, ואני היצירתי, זה הכלים שהתרנגולות אכלו מהם. הטילו בהם ביצים? לא, לא, לא. הכלים של האוכל? זה הזרעים שהם אוכלים מהם, ובעלי הפך את זה למנורות. למנורות. אז בעצם... זה הזכר לתרנגולות. אבל מה קרה? באמת קיבוץ כפר עציון הבין שלולים כבר לא, והפך את כל המתחם הזה של הלולים למתחם עבודה. כן, יש לנו פה כל מיני מחסנים של הדפסות על חולצות, נגריות. הלול הראשון ממש כבר משופץ לגמרי, שזה משרדים, עורכי דין, דפוס. הם עשו לי פה את הגרפיקה, נאומברג. ואת לא תרנגולת, ומה קורה כאן בחנות שלך שהיא חלק מלול אחד ארוך? כן, אז זה הסטודיו שלי, סטודיו שוקולד שיק. אני כבר בתחום כבר, אני דברת אלייך, אני בתחום כבר כשש שנים. בהתחלה עבדתי מהבית שלי, שהבית שלי בנתיב האבות, על דרך האבות איפה ש... נתיב האבות אנחנו מכירים, ראינו את זה, נכון? ראינו את השכונה. כן, אז נתיב האבות זה שכונה שנבנתה כבר כמעט לפני 20 שנה. אנחנו גרים מהיום של הנישואים שם. לצערי, בהחלטת בגץ, החלטה של המדינה, הרסו לנו את הבית, ועבדתי מהבית, אבל כתוצאה מהפינוי... הסטודיו שלך של השוקולד היה בבית. היה בבית. והוא נהרס ביחד עם כל הבית, מן הסתם. עם כל המשפחה שלי ועוד 15 משפחות. אז איפה אתם היום? דוגמה גוש קטיף. אז איפה אתם היום, שחר? המדינה, כמו גוש קטיף, בנתה לנו שכונה חדשה של קרווילות, ו... עד שנבנה מחדש בעזרת השם. אז מבית אבן עברתם לקרווילה? אבל, ומה קרה לסטודיו? הדבר החיובי שיצא זה סטודיו שוקולדצ'יק, שברגע שלא אכלתי לעבוד מהבית, כי קרווילה זה לא ממש מגרה לשוקולד, אז הפכתי, אמרתי, או שנפסיקה את העסק, או שאני יוצאת קדימה. או שאני צומחת. כן, אז זהו, זה מה שצמח מהפינוי. החלטתי ללכת בגדול ולזכור מקום. בעלי עשה את כל העיצוב וה... והמנורות. ואת השולחנות ואת הכל. זה הכל עבודת יד שלכם, כן, של שניכם. שיתוף וואו. פעולה. זהו, המקום שלי סדנאות מגיל 4 עד 120. סדנאות שוקולד. סדנאות שוקולד. ומה שאנחנו רואים כאן זה בעצם חלק מהסדנה. כן. מה עושים? קודם כל, כל הסדנאות מתחילות גם לילדים, גם לבוגרים, בכמה דקות תוכן על עולם השוקולד, שגם אפשר לראות פה את כל התהליך של הייצור של השוקולד. אני גם מדגימה... עם הפרי האמיתי. זה שוקולד אמיתי? קבוס, זה כאילו הקקאו? כן, קוראים לזה קבוס, זה פרי. כמובן הוא כבר מיובש, כי לא מגלים אותו בארץ. Mm-hmm. מסבירה על הקבוס, על הפולי קקאו, איך מאכינים אותו. ואז כל משתתף מכין לו מארז של שוקולדים. אופה, אפשר לראות מה יש בפנים? בשמחה. בדיוק נגמרה הסדנה. יש פה סוכריות שוקולד. תראו איזה יופי. ואת זה הם עשו ממש ממש לבד. לא אני. אני רק מדגימה, כל אחד... את מסבירה והם עושים, ויש פה כל מיני שבלונות כאלה. כן, הנה, יש פה... וואו. אז למה הם לא לקחו את זה הביתה? חבילה. כי הם הלכו להסתובב פה בקיבוץ. וכשהם יחזרו. וכשהם יחזרו. אז הם יחזרו לקחת את זה. אז ממש אפשר לבוא, להשאיר, לשמור אצלך במקרר, ולבוא בסוף הטיול לקחת. אופה, איזה יופי. ובעצם כאן מה אנחנו רואים? סתם, זה גם הדגמה של איזה חפיסת שוקולד שהכנו. שמישהו מכין, ואופה... כן, בטח שאנחנו רוצים לטעום.
מותר לטעום בטלוויזיה? זה לא יפה, כי הצופים בבית אולי אין להם שוקולד. אתם תצטרכו ל... אפשר גם למדכם? זה טעים. טעים מאוד. זה שוקולד חלב ישראל, אבל בא מאיטליה. בארץ, אגב, אף אחד לא מייצר ממש שוקולד. כולם מקבלים... אז מה מייצרים? אנחנו מכירים שוקולד של אלית. אז כולם מקבלים כמוני פתיתי שוקולד כאלו, שמהם זה החומר גלם או בלוקים של שוקולד. אוקיי. אפשר להגיד שרק מקום אחד, לא אלית, לא ורד הגליל, רק פה במעלה חבר יש מקום שקוראים לו הולי קקאו, הם היחידים שבאמת מביאים פעם בשנה טונות של קקאו אמיתי. כולי קקאו וממש מייצרים. זהו, אנחנו מכינים את החומרי גלם, מקבלים אותם ומזה מכינים את ה... ואני מבינה שאת מכינה גם ליקר? לא. מה זה? זה ליקר, זה גם בסוף הסדנה, לרוב אנחנו, לא עם הילדים, אבל לרוב המבוגרים, אנחנו שותים לחיים, זה ליקר מיקב לוי, גם תוצרת גוש עציון. הכל ממש הומייד, אתם לא יוצאים החוצה. משתדלים לשדרג את המקום, כן, להפיץ את ה... סליחה. אז הם מכינים, וזה ליקר שאיתו עושים לחיים בסוף סדנה. כן, ליקר דובדבנים, יש ליקר פיסטוק, יש ליקר שוקולד, יש המון... אה, תגידי, כמה זמן לוקחת סדנה פה? שעה וחצי. שעה וחצי, שבמהלכה אנחנו מקבלים... לא, זה סתם בשביל להכיר לכם את החומר, אבל אני כבר מכינה אותו, ממיסה אותו, מטמפררת אותו, ואחר כך כל אחד מכין לו את ה... או זאת אומרת, עובדים פה עם המצקת. זה סדנה שמתאימה גם למבוגרים וגם לילדים, יש סדנאות רק לילדים, סדנאות רק למבוגרים. יאללה. כולם שעה וחצי. תשמעי, זה נראה כיף גדול. תגידי, מותר לאכול שוקולד גם במהלך הסדנה? את מרשה? זה בריאות הנפש דבר ראשון. בטח שאפשר, כן. מלקקים את האצבעות, טועמים, כן. זה ממש סדנה שמלקקים את האצבעות. וואו, שחר, זה נראה הכל מקסים וכיף. ותודה רבה לך. סיפור על שוקולד, יש לך בשבילנו? מה הכוונה? סיפור, השוקולד, איך הוא הגיע, מאיפה הוא וכזה? זה ארוך, בטח שאפשר להגיד. השוקולד בשתי מילים. נשתדל לי ממש בקצרה. הוא הגיע כבר העדות הראשונה שלנו זה כבר מהימיה הראשונה לספירה, יושבת המאיה שחיו במרכז אמריקה. הם בהתחלה, מה שאנחנו יודעים, השתמשו בפולי קקאו יותר למשקה. הם היו קודשים את זה, מוסיפים לזה צ'ילי, מים חמים, משקה חריף לחשובי השבט. מאוחר יותר, כבר במאה העשירית, השתמשו בנוסף למשקה בפולי קקאו כמו כסף לסחר חליפין. אחרי 500 שנה זה כבר הגיע לאירופה. זה הגיע לאירופה? כן, מלך ספרד רצה לספח את מרכז אמריקה, הוא רצה לכבוש את מרכז אמריקה לספרד, ככה זה הגיע פעם ראשונה לספרד. אחרי 100 שנה, לואי ה-13 התחתן עם בת של מלך ספרד, פעם ראשונה שהגיע לצרפת, שם פעם ראשונה הוסיפו משהו מתוק, דומה לסוכר, למשקה. רק אז, מה הם עשו עד אז? שתו רק מה? אינו מהמריר. רק אחרי 200 שנה בהולנד המציאו מכונה שקוטשת את הפולי קקאו לשתי המוצרים העיקריים. שזה החמאת קקאו, את יכולה לטעום ולהרגיש. זו חמאת קקאו? זה אפילו לא קקאו, אוקיי. שמהחמאת קקאו מכינים גם קרמים לגוף, אוקיי? זה כמו חמאת שיה, מוספים לזה ויטמין E וכל מיני דברים. אין לזה טעם של שוקולד. אין לזה טעם, כי עוד אין לזה את הסוכר והחלב, אבל אם כמה דקות הם מששו את זה, ממש תרגישו שזה נעים כמו שמן וקרם. וואלה. זהו. מגניב לגמרי, אז אתם עושים חמאה משוקולד. אנחנו לא עושים. אנחנו עושים, מפיקים את החמאה מהאגוז הזה, זה השומן של האגוז. דומה לפיסטוק, פיסטוק שומני. כן. שקודשים את זה, יוצא מצד אחד שומן, מצד שני, אנחנו קוראים לזה בהרבה חברות איסת קקאו או עוגת קקאו, זה בעצם השומן עם טיפה שומן עם המון אבקה, לאט לאט מפוררים את זה, מפרידים את השומן, ויש לנו אבקת קקאו לעוגות. ולמה זה טוב הקרם הזה? זה ספציפית לפנים, יש פה ספטונים. מה את אומרת? ספטון משוקולד, קרם פנים משוקולד, אוקיי, זה נשמע לי שאני צריכה להישאר פה עוד הרבה זמן. אוי, זה ספציפית של הצדק, מציע, אבל זה בכל חנויות טבע. אפשר למצוא את זה וזה שלכם, אתם מייצרים את זה כאן? לא, זה מישהי חברה מדרום הרחבות גם כן מכינה את זה. אז הכל פה שיתופי פעולה, הכל פנים גוש עציון, או מקסימום הולכים פה להר חברון בשביל שוקולד, אבל לא יותר מזה. אני לא יודעת, קורונה וזה? לא, זה חדש. זה חדש, אוקיי. ראיתם בטלוויזיה נותנים מתנות. וזהו, בפולי קקאו האלו, אגב, זה חומר נוגד חמצון. באמת, חוץ משאמרתי ששוקולד בריא לנפש, אז ככל שאחוזים יותר גבוהים, זה באמת חומר שנוגד חמצון, בריא לחולי לב, דומה לרימון. אז גם, אוכלים את זה באמת... אז המלצת הרופא, תאכלו שוקולד והרבה, נכון? תמיד. טוב, שחר, תודה רבה לך. תודה לכם. בהצלחה, חברים. אחרי הטיולים בגוש עציון, לבוא לעשות שוקולד אצל שחר, זה נראה מאוד מאוד טעים ובריא. אפשר למצוא אותי בפייסבוק, באתר תיירות של גוש עציון.
אז מצוין. תודה. חברים, מכאן אנחנו ממשיכים הלאה, לא ללכת לשום מקום. אנחנו נותנים קפיצה אל סדנת עץ. נתנו קפיצה קטנה והגענו לשדה בועז. נסענו ונסענו סביב נופים מטריפים, והכל היה כדי לפגוש אותך, גידי. הלאה, מה נשמע? מצוין, איזה כיף להיות כאן. כיף לי מאוד להיות פה. גידי, מה זה הבלגן? זה די מעט מסודר, זה אחרי סדר. אוקיי, והצופים בבית, מה... הבלגן הוא בלגן של שיגעון, של חלומות, בלגן של מלא סוגים של עצים, אני עובד עם מלא מלא סוגים. אתה אומן עץ? אני נגר, כן, אפשר להגיד אומן עץ, אני מחזיק מעצמי נגר, אני לא מתיימר למה שאני לא. אני עובד עם המון המון סוגים של עצים, אני לא בונה מטבחים ודברים כאלה, אני בונה דברים מיוחדים, בעיקר שאני חולם עליהם. אני... אז כאן מגשימים חלומות. כאן מגשימים חלומות. בכל שדה בועז זה בעצם הרעיון שלי מאחורי המקום הזה. למה שלך? אני אחד מה... אתה כאן מההתחלה. די מההתחלה, כן. של... להמשיך את החלום. הרבה אנשים הפסיקו לחלום, הם פשוט חיים בכוח האנרציה והולכים עושים מה שצריך ומה שזה. פחות עם מעוף, לא משנה לאיזה כיוון. אז אנחנו מנסים בתוך המתחם הזה שבנינו פה, לתת בדרך כלל לזוגות, אבל גם לקבוצות טיפה יותר גדולות, אפשרות לחלום חלום, ובאיזשהו מסע של 24-48 שעות, להתגלגל בין כמה חללים שיש לנו פה. מה זאת אומרת? תסביר. זאת אומרת, יכול... אנחנו הגענו אליכם הביתה, נכון? אז הגעתם אלינו הביתה לצימר, זוג מגיע, נכנס לצימר אחרי צהריים, מזמין לעצמו מסאז' זוגי, למשל, או איזה סדנת קרמיקה, או... איזשהו סדנה שלנו פה מלא אנשים שעושים... זה בית ביחד, בתוך הבית יש גם צימר וגם סדנת נגרות וגם מתחם סדנאות. כן, ובחוץ, בתוך הגינה יש... זה בית שהוא מתנס, אתם המתנס של שדה בועז. אנחנו, לא של שדה בועז, אנחנו מתנס, כן, סוג של משהו כזה. בחוץ יש לנו סאונה וג'קוזי, בתוך הגינה. יש לנו תרנגולות, יש לנו ירקות, יש לנו... גינת חי זה כאן. קצת חי, זה 10 תרנגולות, זה לא איזה משהו גרנדיוזי. ואז בעצם אנשים נכנסים לרוגע של הצימר, אפילו שותים יין מקומי של פה. כן, אנחנו מקודם עשינו לחיים. כן, אז יש לנו בתוך שדה בועז שני יקבים, צוובנר ובקוש, יקבים שזכו במדליות זהב וכסף וכאלה, רציניים מאוד. אנשים עושים איזה מסאז' או איזו סדנה, נחים קצת. והכל מטפלים מקומיים, זאת אומרת, הכל אין-האוס. הכל אין-האוס, יורדים לג'קוזי סאונה, מתבשלים שם. מה קורה כשהם רעבים? עולים למעלה, בינתיים מהנסורת של העץ אלון שאני שומר מהנגריה, אני שומר אותה בקפידה, זה נכנס למעשנת ואני מוציא להם איזה חצי סלמון, אם הם רוצים לאכול דגים. אם לא, יש לנו את כל השריות של העץ הולכות לזרב, שזה איזשהו... מה זה זרב? בור בתוך האדמה, שבו יש מתקן ברזל עם 3 קומות, בקומה למטה שמים אורז עם לימונים פרסיים וכל מיני ירקות ובירה. מי שמים? אתה? אני עושה את זה, כן. אתה עושה הכל? כן. אתה גם הנגר, גם בנית את התנור, כן. ואתה גם הכין את האוכל. כן, אני לא מגדל את הכבש אבל, ומעל זה יש כמה תרנגולות או איזה ברווז או שניים, ומעל זה יש איזה רבע כבש, מכניסים את כל הדבר הזה על מדורה מאוד גדולה של גחלים, סוגרים את המכסה, שמים שמיכה עם בוץ, מחכים 4 שעות, ונותנים לנס לקרות. אז מה הם עושים ב4 שעות האלה? זה אפשר, בירה וערק על המרפסת, אין בעיה, יש תמיד מה לעשות, וזה איזשהו... בוא נגיד, מאוד, מאוד מתומצת, זה חוויה מאוד מתומצתת. הם לא צריכים לזוז מטר, הם עושים הרבה דברים. שממש מאפסת את הראש ב-24-48 שעות. אנחנו גם הולכים להתחיל לעשות, אחרי שגמר הקורונה, מיניבוסים שיגיעו לפה, לשדה בועז, ולעשות להם ארוחה עם זר. הבאנו גם מוזיקאים, כל מיני כלים אוריינטליים, עוד, קמנצ'ה, סנטור, כל מיני כאלה. ואנשים שומעים פיוטים של איבן גבירול, תוך כדי שהם אוכלים זר בחוץ, מתחת לכוכבים. תגיד, גידי, מותר לאנשים להיכנס לנגריה, או שזה רק שלך פרטי? תראה, אני רוצה שאנשים ייכנסו לנגריה, כמובן הכל תחת השגחה, לא מחפשים פה שיהיו תאונות, וגם רוב הסדנאות קורות על המחרטה. המחרטה, בוא נלך למחרטה. המחרטה, זאת המחרטה. זה הכלי היחיד בעצם שעובד הפוך מכל המכונות האחרות, הוא מסובב את העץ. אוקיי. ובעצם העבודה עליו היא ממש תרפיה. זה הכל כלים שלך שאתה עובד כאן עם אנשים? אני לא אתן לאנשים לעבוד עם כל כלי, זה למשל דבר של מחרטה, זה התחלה של קערה,
אנשים שבאים פה לסדנת חריטה, יצאו עם קערה כזאת הביתה, מעץ מעגוני, מעץ אלון. שהם מכינים לבד. שהם מכינים, מהתחלה עד הסוף, כן. אוקיי, כאן ממש אפשר לראות שזה עוד לונה? זה עוד שום דבר. סתם גוש עץ שהריט מאיזה עבודה אחרת, עץ מעגוני, גם לא יקר במיוחד. ומאוד כיף, אפשר לצאת, להתחיל ולסיים פריט בתוך שעתיים, בלי לדעת כלום לפני זה. ככה כמו שאני מגיעה ויוצאת עם קערה. את לא יודעת שום דבר, אתה הולכת עם קערה הביתה, שאת הכנת את כל הקערה. ולא צריך שום מכונה אחרת בשביל להעביר את זה, ולא מסוכן, ולחתוך ומסורים וכל מיני כאלה. גילי, אתה גר כאן וחי כאן ונושם את המקום הזה, ורואים שהכל בנשמתך, וגם חלמתם פה, ואנחנו רואים ככה רק קצת מכל החלומות שלכם. תן לנו סיכום. טובה ארץ מאוד מאוד. נכון, זה אמת. תגיד, מה המקום שאתה הכי אוהב בגוש? וואלה, מה המקום? מקום שאני הכי אוהב בגוש, או על השדה בועז, אין מתחרים, אני גר בגן עדן, אני חושב שכל מי שבנה לעצמו, גר בעצמו, עושה בעצמו, יש לו איזשהו יתרון על מי שקונה, אתה ממש נדבק בזה, אומרים בחתונות, אומרים בניין עד היד, אז אני חושב שבניין עד היד זה לא בניין שעומד ליד היד, אלא בניין שנבנה עד היד. ושאתה בונה, אשתי לא כוכבת שזה אתר בנייה ליד היד. אבל כנראה שיש בזה איזה משהו. אתה כל הזמן חולם, זה גודל איתך ביחד. זה כמו זוגיות. זה כל הזמן גודל איתך, זה כל הזמן, אז זה הרבה יותר חזק מאשר לקבל מוגמר. גידי קלמן, שדה בועז, מורה דרך, נגר, אומן עץ, סדנאות, עממי. תודה רבה לך שהערכת אותנו. וולקם, וולקם. צופי ערוץ 20, תוכנית התיירות שלנו מסתיימת לשבוע זה. ראינו את גוש עציון מכל כך הרבה כיוונים, ויש עוד כל כך הרבה מה לראות. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. צאו לטייל, תשמרו על הארץ. שבוע טוב.